שלום לכולם, אנחנו בעיצומם של ימים קשים, מהקשים שידעה המדינה שלנו. כל אחד מאיתנו נפגע. כל אחד מאיתנו מוקף במעגלים, במרחקים שונים, של אנשים שקרוביהם מגויסים, פצועים, נעדרים, הרוגים. המצב הזה מפגיש את כולנו באופן אישי עם חוויה אנושית מטלטלת. חוסר אונים, חוסר ודאות, כאב, פחד. מושגים שאנחנו מכירים מתערערים, אמון במערכות שסמכנו עליהן, נפגע. ויש דרישה למאמץ מסוג אחר. מה שיש לנו עליו שליטה והשפעה מרגיש קטן מדי, ואנחנו משוועים לנקודת אחיזה. לעתים, מה שנותן תחושה של שליטה, היא הדאגה. אני דואגת, ולכן אני עושה משהו, יש לי השפעה. זו כמובן לא באמת השפעה, אבל במינונים מסוימים, בטווח הקצר, זה מאוד עוזר. לפעמים, החרדה מציפה אותנו. ואז מה שהתחיל כדאגה שנותנת לי נקודת אחיזה, הופכת להיות משאולת. בטעות אנחנו חושבים שכדאי להיות יותר ויותר מעורבים, לראות יותר ויותר דיווחים, אך בעצם עודף המידע וההצפה של התכנים הקשים רק נותן אשליה של שליטה, ולמעשה מחזק את חוסר השליטה. מה שאנחנו רוצים למצוא בתוך התקופה הזו הם המשאבים והכוחות שיעזרו לנו לעבור אותה. אז כשאני מאפשרת לעצמי להסכים לחוות את המצב, לקבל בהשלמה שיש לא מעט מרכיבים במציאות שאין לי עליהם כל שליטה, ומוצאת מקום לבטא רגשות, מתאפשר חיבור לכוחות הפנימיים שלי ולמשאבים. מצב חירום הוא מצב לא נורמלי, שבו מותר להרגיש הכל, וכל דרך התמודדות היא נורמלית. המצפן לגיוס משאבים הוא לחשוב מה נכון לי ומה נכון לי כרגע. יש לגיטימציה להרגיש הכל. פחד, כעס, תסכול, עצב, מותר להרגיש מרוקנים ומוצפים, מותר לעשות פחות, מותר גם להתנתק. אנחנו רוצים להקדיש זמן למה יכול לחזק אותנו, למלא אותנו. לפעמים דווקא הניתוק, הסחת הדעת, עוזרת לנו. היכולת לקרוא לראות סדרה או סרט שאינם עסוקים במצב, מאפשרים לנו להתחזק. זה לא נקרא לרמות, זה לא נקרא להזניח. דרך יעילה מאוד להסחת דעת היא להתנדב, לראות מה אנחנו יכולים לעשות למען מישהו אחר ולהצטרף לאחת מההתארגנויות שדואגת לתת מענה לאנשים שנפגעו. חשוב מאוד להבין שהאופן שבו אני מפרשת את האירוע ישפיע ישירות על הרגשות שלי ועל ההתנהגות, ולכן יש הבדל בין פרשנות שהמצב הוא קטסטרופלי, מה יהיה עלינו, לבין מדינת ישראל למודת קרבות. וגם אם ייקח זמן והמצב הוא קשה, אנחנו נתגבר ונצא מזה. אחד המודלים להתמודדות הוא מודל מתנה. ראשי תיבות, מ״ם הוא מגע, שבו אנחנו מבינים שמגע של חיבוק של 45 שניות עם מישהו, חברה קרובה, בן זוג, ילד, אח, יכולים להגביר את האוקציטוצין ולהשפיע ישירות על מצב הרוח שלנו ועל ההרפאיה שאנחנו יכולים לחוש. תנועה שבה בעצם תנועה בחיבור של גוף ונפש יכולה לעזור לנו קצת שוב, לעזור לנו להרפות. לפעמים זה אפילו קיבוץ הידיים ופתיחתן. נשימות, כל נשימה ומעגל נשימה, בין אם זה נשימה שבה אנחנו עוצרים את האוויר בתוכנו ונושפים אותו החוצה בהמשך, ובין אם זה שאיפות שטוחות כדי שלא ייכנס יותר מדי חמצן ויתחבר לאדרנלין ויגביר את המתח. ונשיפות ארוכות שמרוקנות את הריאות. ובסוף, הגד חיובי. והגד חיובי זה לזכור שיש לנו אותנו, שאנחנו, למרות שכרגע אנחנו מודים שאנחנו לא יודעים מה צפוי לקרות, אנחנו נעשה כל מה שניתן לעשות במסגרת מעגל ההשפעה שלנו. ובסופו של דבר, אנחנו נעבור את זה גם אם זה ייקח זמן. בינתיים, אני רק רוצה לאחל לכולנו זמנים שקטים יותר במהרה.